היי חברות, הטיפ שלי היום בשבילכם זה סידור מצעים לחדר שינה, לחדר הילדים, לא משנה איפה. ואני רוצה גם ללמד אתכם איך מקפלים, וגם בסוף איך זה הכי מסודר שיהיה בארון. אז את השמיכה, כיסוי שמיכה שזה הציפה, אנחנו כולנו יודעות איך לקפל. והסדין שהרוב מסתבכים איתו, בעצם אנחנו לוקחים את 4 הקצוות של הסדין, מכניסים אחד לתוך השני, גם בצד השני אותו דבר, ואז את שניהם עוד פעם אנחנו מכניסים אחד לתוך השני, ובעצם יוצרים מין ריבוע. ציפית אחת אנחנו מקפלים, ועם הציפית השנייה בעצם אנחנו עוטפים את הכל כסט, מכניסים הכל לציפית, ובעצם כשאתן רוצות להוציא אחר כך מהארון, אתן פשוט שולפות את זה. וככה יש לכם סטים בתוך הארון, ושיהיה לכם יום אהבה שמח.